פרינצ'יץ'. יפת נותן להתקפה לרוץ. רועד המרחיק. זאת טעות גדולה. אצילי יכול להעניש. אצילי יעניש. סטויקוביץ' מראה לנו איזה שוער ענק הוא עם הצלה כפולה. תשמע, אצילי, אבל אתה יודע למה הוא שחקן? לא בגלל ההחמצה, כי ההחמצה היא מול אורל גני. מקבל את זה בחזרה מקלאודמיר. זה מסוכן, שם גבא יכול לעשות צרות. חן עזרה מונע מקלאודמיר את קבלת הכדור, אבל מניח לו אותו שוב. והנה הביתה של אצילי ברגל ימין, הרגל הפחות טובה שלו, וביתר מפספסת. אירי לספסל, וכשיש לך שחקנים טובים שקמים מהספסל, אתה הופך להיות קבוצה טובה יותר. שחר איר שהולך לכיוון הלא נכון. חפשי מתקן את הטעות שלו, ושוב חיפה טועה, זה יכול להיות סוף סיפור. אצילי עושה את זה! 2-0! ביתר ירושלים מנצחת את מכבי חיפה, כמו שרק היא יודעת. זה עדיין לא נגמר, אצילי. פשוט מהיר מדי לכדורגל הישראלי, ממש. למה שהוא הלך פנימה, לקח לארבעה שחקנים שעה להצטרף אליו. איזה השתחררות. דרך ארוכה כששיחקו יחד במכבי נתניה, יחד איתך נדמה לי. כן. הנה הכדור של ליינבינדר שנבלם. שכטר נופל. האם זה יעזור לשים את הכדור ברשת? כמעט, כמעט, כמעט זה קורה. עוד קרן. קפילוטו. הקבעה טובה של אצילי, מסובב וחזר. יפת נותן את האישור לאצילי. שוב, הוא מסובב את זה פנימה. אוברניאק מרחיק. איינבינדר. טועה, כי עומר אצילי לבד לגמרי. תן לו את הכדור הצידה, מה אתה שולח? מעבר טוב של אצילי. לידור כהן. ביתר ירושלים עכשיו עם ארבעה. יש לו את השטח, לא לוחצים אותו. עדיין אצילי. נעשה כדור עמוק. שוב, הצטרפות איטית של שחקני ביתר ירושלים. שוב ביתר. שוב ביתר. חפשי נדחף. אבל הוא בעצם, כמו שחשבתי, הוא הולך לקו של דריניצ'יץ' ואוברניה כנראה הולך קצת יותר קדימה. גם על אסמאעיל ריאן שהיה חופשי לגמרי. מעבר טוב של אצילי. עכשיו אצילי, אולי בניסיון האחרון של ביתר במחצית הזו. משחרר מצוין את איינבינדר. מעט שחקנים של ביתר. התרחיקה לכדור, קלטינס קרא את המהלך. בדרך כלל ביתר מעבירה את רוקביץ החזרה לאגף השמאלי, ואז דובד גבאי נכנס לחלוץ. עד של חיפה כועסים גדולות מאוד. בואו נראה את הצהובים שחורים של ביתר. עם דובב גבאי. איינבינדר שוב פצוע. מעט חוטף את זה מרועדה. אבל מטוביץ' מחפה. עומר אצילי, מזמן לא הזכרנו אותו. הוא נותן את זה לקלאודמיר. והוא נמאס לו קצת מהקו, כי הוא לא מקבל כדורים, אז הוא עכשיו נכנס לאמצע. עם מישהו שבצוות שלהם, שלא יושב על הספסל, אלא רואה את המשחק מגבוה, ואומר להם כל מיני דברים שהם רואים. מה שרואים משם לא רואים מכאן. ביתר נכנסת לעניינים. רוקביצה. גבאי. תשמע, קודם כל יש פה דבר אחד טוב בתחילת... רוז מכריז ומבקש להפסיק לספר עם הלייזר, זה כבר עבר למשקים, בגלל זה גם היה עיכוב בהוצאת כדור הקרן. עבר בעצם, מהרגע שנפתחה המחצית השנייה. עבירה ברורה על אצילי. דרינצ'יץ'. כדור טוב לאתר שעוצר על החזה. מחזיר לדרינצ'יץ', הנעת כדור טובה של מכבי חיפה. זהו גליינור פלט. ביתר מאבדת.
זהו דרינצ'יץ', הצליח למסור לאוברניאק, ישמעאל ריאן לאלירן נטר, ביתר ירושלים לא כל כך מצליחה לגעת בכדור בינתיים, שוב דרינצ'יץ', נק. ישמעאל ריאן לדרינצ'יץ', זה היה סן מנחם כמובן באגף שמאל, שוב מסירת עומק. הרבה מאוד מההתקפות של מכבי חיפה עוברות אצל ניקולה דרינצ'יץ'. בואו ננסה להבין ממך הדס, מה היה העיכוב שם בהגבהה של הקרן? שוב סיפור הלייזר מכיוון יציאות מכבי חיפה לכיוונו של קליימן, והנה עוד פעם הכרוז. קורן יש לו בעיה בקבלת החלטות שלו. הוא נכנס לפעמים עם הראש בקיר, הוא לפעמים עושה דריבלים במקום שלא צריך. הוא שחקן של סיומן, של ה-30 מטר האחרונים. שם בנגיעה או בשתיים הוא הופך להיות מסוכן. אולי זה יקרה בעשר הדקות שנותרו. המשחק התחיל טוב, הייתה רבע שעה, 20 דקות היו טובות, בינתיים הקצב ירד. הדיוק של השחקנים כבר לא נמצא. התנועה לא מספיק טובה, המהירות שהתחיל טוב, הייתה רבע שעה, 20 דקות היו טובות, בינתיים הקצב ירד. הדיוק של השחקנים כבר לא נמצא, התנועה לא מספיק טובה, המהירות של המשחק כבר לא מספיק טובה. הרפות איטית של שחקני ביתר ירושלים, מכבי חיפה כבר 7 שחקנים ירדו להגנה עד שהצילי החליט למסור למישהו, כי לא זזו גם בשביל לקבל את הכדור. או, יש פה עבירה של איינבינדר על ניסן מנחם, כבר ראינו אותו מקביע טוב, שוב הוא מקביע טוב, אבל רועדה מקדים שם את גליינור פלט. יש שם תיקול חריף, רפת לא שורק. וביתר ירושלים, הוא קצת איבד את מקומו בשבועות האחרונים. כן, אבל כשזה קורה, בדרך כלל ביתר מעבירה את רוקביץ החזרה לאגף השמאלי, ואז דורד גבאי נכנס לחלוץ. אתר מול גבאי. זה מגיע לסן מנחם. שוב אתר, הייתה שם נגיעת יד. השופט אומר להמשיך. מנחם דורש שוב נגיעת יד. קפילוטו. אלעד גבאי לא מדויק. סן מנחם. רבע שעה במחצית השנייה. והסטטיסטיקה... למרות שהוא שמאלי, אני מצפה ממנו לבעוט טוב יותר ברגל ימין. ותודה רבה לדן אייבנדר, שחיכינו 67 דקות למישהו חכם שייתן לרוקביצה את הכדור הנכון שהוא מחכה לו כל כך הרבה. דרינצ'יץ', סן מנחם בנגיעה לריאן, התעייף ישמעאל ריאן. רואים כאלה כדורים, שוב ריאן שר אוויר בריאות, אני רואה, רואים את זה פשוט. הנה, רוני לוי מוציא אותו. מגיע ראשונה לג'אבר עטה. איציק כהן, מלך השערים של הקבוצה בעונה שעברה. יש לו את אבישי כהן הצעיר, אין לו היום את דלוקאס, שהוא שחקן מצוין. וגם ההגעה של איינבינדר חיזקה את ביתר, כי היא כל כך חשובה לכדורגל שלנו. זה כל כך משנה את כל הכדורגל שלנו, שמועדונים כאלה טובים והם רצים בצמרת. זה מרים את הרמה שלנו. אותם דברים אמורים אגב וגם לגבי ביתר, אבל עכשיו יש שם... הנה, עכשיו גם רואים אותה. היא לא חזרה איתנו, כי היא לא באה, אבל היא תחזור איתנו, וכל האוטו מלא בלונים בדיוק. כן, שמוטי ניפח. טוב, אז בואו נתייחס רגע באמת לצד המקצועי, וכמובן תודה רבה לכם. אז... איתי שכטר הגיע בינואר, לפני 10 חודשים, למכבי חיפה, מננט הצרפתית. פלט, לאתר. אחר אם חיפה תשחק, היא יכולה גם להפקיע.
רצוי גם שזה יהיה מדויק, לא רק מהר. דקל קיינן. יש נגדל. מורידים אותך. לא מטיף לאלימות, בוודאי. לא. כן, כן, הבנתי. ואלה שתיים, כמו שאתה נותן לי לפני כל שידור. בדיוק. יפה. למרות שאתה מגיע חד. צריך להעיר אותך. באים בחיתוך פנימה, יכול להיות שרוני לוי וצריך לחשוב על זה. בינתיים חן עזרא נכנס בצד ימין, והוא לא ממש משפיע על המשחק, הוא גם לא מספיק מעורב במשחק. תודה, תודה. אז גם הקדמה הגיעה למכבי חיפה, אבל התוצאות לא משביעות רצון, ממש לא. די. מדויק, סן מנחם. רבע שעה במחצית השנייה, והסטטיסטיקה של ביתר ירושלים של חמישה איומים לשער נשארה בדיוק כמו במחצית. תראה כמה אתר מהיר מגב את הקרן, קיינן עולה, גם רועדה איתו, רוקביצה נדחף שם וישריקה. פעם וחצי, בוא נתפשר על חמש פעמים, טוב. שש פעמים. שער אחד מול הפועל אקו לפני שבועיים, זה היה מאזן של פלט עד עכשיו, זאת רק ההופעה החמישית שלו. מכבי חיפה עד עכשיו מובילה לכל שאר הקבוצות רק בעניין. שחר הירש נכנס, עוד חלוץ של מכבי חיפה, ודובב גבאי קיבל צהוב על הדרך כתוצאה מהורדת חולצה שלו. אצילי מאבד כדור, צריך לכעוס רק על עצמו. אוברניאק, ביתר עכשיו צריכה לשמור על השער כדי לא לאבד את הניצח, המקום שלהם ב-11. אז שבוע שעבר לידור כהן ניצח לו משחק, היום דובב גבאי עושה את זה. יש לו גם את איציק כהן בסגל. איציק כהן, מלך השערים של הקבוצה בעונה שעברה. יש לו את אבישי כהן הצעיר, אין לו היום את דלוקאס, שהוא שחקן מצוין. וגם ההגעה של איינבינדר הורידה את צעירי לספסל, וכשיש לך שחקנים טובים שקמים מהספסל אתה הופך להיות קבוצה טובה יותר. שחר עיר שהולך לכיוון הלא נכון, חפשי מתקן את הטעות שלו, ושוב חיפה טועה. זה יכול להיות סוף סיפור. אצילי עושה